אז מה קורה אנשים כאן RCV וברוכים הבאים לפרק השלישי של סקייוורס. כן, התלהבות. אקס פנקייק נכנס למשחק. כן. אוקיי. אני צריך דחוף ארמור, כי שתי פיסס כאילו מדיימונד, זה אחלה, אבל צריך גם נעליים והכל. אחלה. ולאיש הזה לא היה הרבה. מניאק, אוקיי. הוא לקח בכלל את כל הצ'סטים. אוקיי, אין לי כוח, אני צריך מהר. פעם קודמת אני מתתי, בגלל שהרגתי את כולם במשחק, אבל לא הלכתי למידל, ורק בגלל זה מתתי. אז כן. What the fuck, אין לו נוקבק. לא נראה לי שהיה לו נוקבק. לא סגור על זה. אחלה, ניצחתי את המשחק. וואו. Good one. מצטער על זה. טלפון, שתוק. כן, יש פה מישהו שחושב שהוא יכול לעשות מה שבא לו. וואו! סקרי. מה, הוא שרד? הוא שרד את זה? באמת? מניאק, אוקיי. רגע, לאן הוא נפל? הנה. נו באמת, טוב, אני אסיים אותו אחר כך, שהוא יעלה למעלה. וואו. פייר פייט. גוד וואן. וואו, למה הוא לא מת? טוב, יאללה, אין לי כוח, בוא נעלה למעלה. כן, איפה האיש השני היה עכשיו? בלייז יעזור לך, חבר. קלטו את זה. עוד פעם טלפון. אני אשים אותו על שקט. אני לא יכול לעשות פרל ככה? what the fuck? אוקיי. אז ג'י נתראה בסיבוב הבא. אוקיי, אז חזרנו. השתקתי את הטלפון. כן, מצטער על זה. אוקיי. שונא שהדברים שלי באינבנטורי לא מסודרים טוב. ותמיד תיקחו אקס ופיקקס, בגלל שנגיד, אם נגיד, הנה, כמו שקרה לי, שאני חסמתי את אוי, רגע, מה? לא, זה הפרק קודם, לא זוכר. קיצור. אז מישהו כאילו בא ואז חסמתי אותו, לא, זה היה הפרק הזה, וחסמתי אותו בבלוקים, והנה ראיתם, היה לו אקס, בגלל זה הוא הצליח לחצוף את הבלוקים מהר. בקטע הזה של האפישנסי זה תכלס לא כזה משנה. זה עשיתי כבר, נכון. אופה, אוקיי. שני דברים שרציתי יש לי, עכשיו אני רק צריך את זה, לא, אוקיי. קלטו משהו. בום, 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 פשוט OP. אתם מבינים? OP קיד.
אין לי ארמור. יש לי ארמור, what the fuck. חרב טובה, אוקיי. בוא נראה את זה יותר טוב. כן. לא, אני לא עושה אנדרפרל, זה מסוכן מדי. תמיד יוצא לי פייל עם זה. ואני אף פעם לא מצליח להגיע למקום שאני רוצה. כן. פשוט נבוא לדוד הזה שלנו פה. אמר לו, אתה לא יכול לעשות. לא. וואו, הבן אדם הזה פשוט הבן אדם הכי מניאק שראיתי בחיים שלי. זרק את זה בדיוק עליי. לא נורא, אבל יש לי רג'נריישן. טוב, אז מי בחיים? 4 אנשים. לא פגעתי. קלטו עוד משהו פי. בום, עוד פעם. יאללה, אני כזה טוב. כן, מישהו נפל, זאת אומרת שזה רק 3. אוקיי. לא. איזה סייב. היי, איזה סייב. איזה סיבוב מטורף, יאללה. אוקיי, see you next round. אז חזרנו לסיבוב השלישי והאחרון, כנראה. כן, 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 חוץ ממקרה ממש מדהים שאני לא יכולה לוותר עליו. כן, אוקיי, בוא נשחק. הייתי בטוח זה טבע. מכנסיים, יש לי, מכנסיים דווקא טובים, מכנסיים זה טוב, אז מכנס טוב, מכנסיים טובים? כן, לא יודע. אוקיי, תודה רבה על הכלום שהבאת לי. והוא שם, אני לא בטוח אם הוא מת או מה קרה לו. אבל שיהיה. נראה אותך, איש חביב ונחמד. לא. אין מצב, הוא גנב לי את המקום. What the fuck? מה זה היה? פינג? אין מצב שזה פינג. שיט, אני מת. יש. לא. איש, לך מפה. לא הצלחת. שניהם נפלו. ניצחתי? ג'י. גוד פייט, באמת שזה הקרב טוב, כאילו ניסיתי להעיף טוב, והוא באמת שהוא נחמד. לא יותר טוב ממני. כן, אז תודה רבה שצפיתם, לייקים אהבתם, סתם אם אתם רוצים להמשיך לצפות. כן. כן, בטעות עצרתי את ההקלטה, אבל רגע, שכחתי לומר משהו. ויאללה, ביי.